המתזמן באמצעות יומן מאפשר לנו לקבוע את תופעת תכנים שונים על המסכים השונים בשעות ובימים קבועים מראש. בדוגמה הבאה נתכנן עבור מסך Room 1 מצגת שונה לכל יום בשבוע. הצבתי את המצגות בתיקייה על שולחן העבודה שלי והגדרתי עבור המסך הרצוי את כל המצגות דרך הטבלה התחתונה במסך השליטה הראשי. כפי שאתם רואים יש שם 5 שורות עבור 5 מצגות שונות. כעת ניגש להגדרה ביומן, נלחץ על תפריט אפשרויות, מתזמן משימות ונבחר בשורה יומן. ייפתח המסך הבא עם תצוגת היומן ונשים לב שכרגע היומן ריק ממשימות. נבחר באפשרות משימה חדשה וייפתח המסך הבא. בחלק העליון של המסך מופיעות כל המצגות שהגדרנו במסך השליטה הראשי של התוכנה. נבחר את המצגת שאנחנו מעוניינים שתופיע ביום ראשון, נסמן את הצ'קבוקס אוסף משימה, נסמן יום ראשון ולאחר מכן נגדיר כל היום. כנ"ל נעשה עבור יתר המצגות בימים הנבחרים, יום שני, שלישי, רביעי. ביום חמישי נסמן גם את חמישי, גם את שישי וגם את שבת. ניתן גם להגדיר זמן ספציפי שבו המצגות יפעלו, נגיד משעה 8 בבוקר עד שעה 5 בערב, על ידי בחירה בזמן ספציפי. אם אנחנו מעוניינים למחוק תזמון של מצגת כלשהי, נבחר אותה, נוריד את הווי מהצ'קבוקס ונלחץ על החל. בסיום נלחץ אישור ואז אנחנו רואים את כל המצגות בתצוגה של היומן. להתחלת התזמון נלחץ על הפליי ובעצם המצגת תתחיל לפעול לפי התזמונים שהוגדרו.